אתם אנשים שחיים ברכבת הרים של דיאטות, יורדים, עולים, מנסים את השיטה הבאה, 30 יום, 3 קילו, 10 קילו ב-90 יום, זריקות, שייקים, מיצים, ובסוף אתם אולי יורדים במשקל, אבל אתם לא יכולים לשמור אותו לאורך זמן. אבל האמת היא שאתם יכולים לשמור אותו לאורך זמן, אתם רק צריכים לעבוד טיפה יותר קשה, ולעשות איזשהו ליווי תזונתי, שייתן לכם את הכלים כדי לדעת גם לשמור על המשקל בסוף התהליך, ולא רק לרדת תוך כדי התהליך, להגיע לאיזשהו מספר קסם, ואז כנראה לעלות חזרה לאיפה שהייתם ואולי עם ריבית. אז אצלנו, ב-LBS יש עשרות אלפי אנשים שעברו בשנים האחרונות תהליכים, שבהם הם הצליחו לשמר את המשקל החדש שהם הגיעו אליו, גם שנים לאחר מכן. איך אנחנו יודעים? אנחנו מזמינים אתכם לצפות בסדנת רשת, בקישור כאן למטה, של עדויות של אותם האנשים, שהצליחו לשמר את הכלים שהם קיבלו תוך כדי הליווי, והצליחו להתנתק מאנשי מקצוע, ומעולם הדיאטות בפרט, פיתחו יחסים הרבה יותר טובים עם אוכל, ושמרו על המשקל גם שנים לאחר התהליך. אז תלחצו כאן למטה, ונתראה בסרטונים.